אז היום אנחנו במפת פרקור במיינקראפט. כן, כן, כן. אז סוף סוף אנחנו במפת פרקור במיינקראפט. ולכבוד זה הכנתי לנו מפת פרקור ממש מגניבה. אני אנסה לעשות לכם כל יום סרטון על מפת פרקור בנוסף לסרטונים רגילים שיעלו, ככה שיהיה לכם מלא סרטונים. וכן, אני אנסה ככה כמעט כל השבוע ועד סוף הסגר, או אפילו אחר כך, במטרה להגיע ל1,000 סאבים עד היום הולדת שלי. אז בבקשה תעזרו לי, אני קרוב, זה רק עוד 118 סאבים ואנחנו מגיעים לזה. אז חברים, מקווה שתהנו, בואו נתחיל. אוקיי, אז זה נקרא ביום פרקור. כן, פרקור ביומים. ביום זה למי שלא יודע, נגיד ביום מדבר, ביום דזרט, ביום כל מיני דברים. אוקיי, אז כפי שאתם יכולים לראות, זאת המפה. בואו נבדוק מה יש כאן. אוקיי, מלא מלונס. אוקיי, לא נראה לי שאני צריך את זה. אוקיי, בואו נצא מכאן. אוקיי. אוקיי. אוקיי, הוא רוצה קרדיט ביוטיוב, כי כאילו אנחנו עושים סרטון ליוטיוב, אז הוא... סליחה, לא על אדוונצ'ר משום מה. אז כן, בינתיים שאני שם על אדוונצ'ר, אז הוא רוצה קרדיט, כי יש לי ערוץ יוטיוב, אז יש לו גם. אנחנו בסוף, אני אכנס אולי אפילו לערוץ שלו, זה השם של הערוץ שלו, יוטיוב. נתתי לך את הקרדיט, תנקס, בכיף, חבר שלי. כן, ננסה אחרי זה לראות, ואולי נמצא גם את הערוץ שלו וניתן לו סאב. קליק דיס כדי להתחיל את הפרקור. אנחנו רוצים יום או לילה. אנחנו רוצים יום. ספי השקט. סליחה חברים, אני לבד בבית פשוט, והחתולה שלי כן, חתולה החמודה הזאת שלי מגרדת במקרר כדי לקבל איזה חטיף טעים. אוקיי, בואו נתחיל. צריך לשם? אני לא יודע. אוקיי, כנראה שהיה צריך ללכת לשם. אני לא יודע למה לא עשיתי את זה. בואו נעשה ככה. קיצור דרך, חברים. שקט! סליחה, חברים. שקט. אוקיי. קיצור דרך. איפה עכשיו? הנה, לכאן. אוקיי. לא! איזה בסה. אני יכול פשוט ככה. אוקיי, לא. וואי, לא תעזוב אותי עכשיו. שקט, את לא תקבלי את החטיף. עכשיו, כאילו, אנחנו נותנים לה הרבה מאוד חטיפים. חטיפים, אתם יודעים, לא במבה ביסלי וכל השטויות האלה. יודעים, חטיפים של חתולים. שנייה, חברים, סליחה. תודה רבה, חברים. אוקיי. לא! וואי, זה לא קשה. אני לא מצליח את זה, לא יודע למה. אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל היה לי חבר בעצם שהוא היה עושה איתי סרטונים, אז לא רבנו משהו כזה, פשוט הוא לא יכול לדבר איתי, אז הערוץ כנראה... איך אני אומר לכם את זה? כאילו, יכול להיות שהוא עדיין איתי בערוץ, פשוט הוא לא עושה איתי סרטונים, אז אם אתם מצפים שיעלה סרטון ביחד בקרוב, איתו ביחד, אז זה כנראה שלא, כי הוא עסוק. אוקיי, ככה... שיפט, הולכים אחורה. לא! אני מרשה לעצמי לצעוק כי אני לבד בבית. תסתכלו. תם. אני לא זוכר, מה זה אני לא זוכר? אני לא יודע מה יש למעלה. איך אני מגיע למעלה בכלל? טוב, נראה לי שאת זה נגלה. אוקיי, ככה לא, אני קופץ! משום מה. אין לי כוח. מביא לי עצבים השטות הזאת. יאללה. אני הפעם לא עושה קיצורי דרך. איך אני איתכם, חברים? לא עושה קיצורי דרך. אוקיי, הנה, לא עשיתי קיצור. מה, הם נורמלים? זה הייתי צריך לעשות את זה גם בלי. מה? איך אני מגיע לשם? מה זה? זה נהיה גבוה? לא חשוב.
וואי, ספיה, די. היא עומדת שם, היא חושבת שהיא תקבל עכשיו. והיא כל כך בחלום אם היא חושבת שהיא תקבל. המפה הזאת בלתי נסבלת. תעזרו לי בבקשה, תעשו סאב ולייק, בבקשה תשתפו את הסרטונים. אם יש לכם אינסטגרם, אתם מוזמנים לעקוב אחרי. שכחתי לומר לכם, אתמול פתחתי אינסטגרם לערוץ, חברים, יעקב מקף תחתון 11 ושקט סופיה. עכשיו היא מתלקקת, מה התלכלכה? קיצר, כן, ככה קוראים לי יעקב באנגלית, עם סופיה החתולה שלי, החמודה. עם הלוגו של החתולה. בעצם אני הולך להתקן שם מלא דברים על הערוץ, מהחיים האישיים שלי. אז כן, כדאי לעקוב. 0 עוקבים, אבל אני מניח שמתישהו יהיה לי קצת עוקבים שם. אנחנו בסוף! לא! לא. אני באמת נתתי עכשיו צרחה. כדאי שכשאני עושה קפיצות קשות, חברים, תנמיכו קצת, כי אני כנראה אצרח אם אני לא אצליח. וואה, הצלחתי. אני בשוק, הייתי כל כך בסוף שם. יאללה, אני מרוכז. שקט, סופי, יש לי ספר. מה? רגע, בוא נקרא. Rules. Do not break any block. לא לשים בלוקים. Please play on peaceful God. Do not... אוקיי, the end. זה הסוף, אוקיי. איזה ביומים יש פה? מעניין. יש! למה נשמעתי הרגע כמו קוף, אבל יש! סליחה. אוקיי. יש, חברים. לא, אוקיי. ספיה. זה פרצוף עצבני. אוי, זה ענק. יש לה אוכל, שלא תחשבו שאני לא נחמד. יש לה אוכל. פשוט לא חטיף. ספיה. ספיקה. טם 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 טם. נראה לי אני חייב קריאייטיב. עזרה אני צריך. הופ. כאילו זה כבר קל, אתם רואים? לא ליפול בחור. לא ליפול בפח. לא מצחיק. לא מאמין לעצמי. אני לא מאמין. טוב. אם ככה נמשיך, זה לא ייגמר. חברים, אולי היום יהיה חלק שני למפה הזאת. אולי יעלה לכם חלק שני היום למפה, כי לא בטוח שאני אגמור אותה. טוב, בוא נוותר קצת. לא ראיתם כלום. האם שמתי קריאייטיב? לא, נראה לכם שאני ארמה? אוקיי, רגע. אם אני נופל עכשיו, אין לי כוח למשחק הזה, איזה משחק מזעזע. תודה רבה גיים. תודה רבה לך שאתה נותן לי עצבים. עוד שעה יש לי שיעור, לא אכפת לי. אני אהיה בשיעור, כן, אבל לא אכפת לי שיהיה עוד שעה. סליחה חברים שנפלתי שם. אנחנו לא על זה, אנחנו על אדוונצ'ר, כן? מה זה? איזה ביום? יואו, תראו, יש פה דיימונדס, אמרלד. כל דבר אפשרי במשחק. כן. תסתכלו. אוקיי. מה זה? לאן אנחנו צריכים ללכת? אוקיי, אנחנו מזנקים לכאן.
אני צריך כאילו ללחוץ פעמיים על זה. תסתכלו על זה פעמיים. אז קפיצה, כי אצלי זה בטלפון, לא במחשב, זה יותר קשה. אוקיי. במפת פרקור הקודמת הייתי מזעזע. ואם אתם לא יודעים איזה מפת פרקור זאת הייתה, כי כנראה לא צפיתם במפה. את זה אני אוהב. בזה אני טוב גם. בזה אני טוב, לא צוחק. אני לא רוצה להשריץ, אבל אני באמת טוב בזה. זה נראה לא קשה, לא קל גם. אוקיי, בואו נצא משיפט. אוקיי. 1. זה נראה כן אני באוויר, לא? זה היה קשה. אבל המפת פרקור עצמה לא קשה כמו למטה. למטה גם לא היה קשה, פשוט זה סתם מעצבן. תסתכלו איזה קל. מה זה אני מדלג על זה. אוקיי. איזה קל, תסתכלו איזה קל, תיק ונופל. מה זה? ראיתי שם נשר? טוב, זה היה כנראה חלום ולא לילה. שלום חלום, להתראות חלום. יש איזה משפט, משהו לא דומה למה שאמרתי, אבל חלום טוב, חלום שלום, משהו כזה. נראה לי. מה הקשר? כי דיברתי על נשר. איזה חרוזים יש לנו בשרטון. אני צריך להיות זמר. רוצים לשמוע שיר אחד? אם אתם רוצים שאני ישיר שיר בערוץ, ואני אוציא שיר לערוץ כמובן, אז תנו בלייק, ואולי נעשה את זה לכבוד 1000 סאבים. כולם יתנו לי בוז כי אני אהיה פשוט מצחיק, אבל מה זה אכפת לי? סתם לא. אם אתם באמת רוצים שאני ישיר באיזה סרטון אחד, 1000 סאבים חברים. 1000 סאבים, לא מבטיח, אבל אם יהיה מלא תגובות של בבקשה תשיר, אנחנו רוצים לשמוע אותך שר, בבקשה, אנחנו נשיג סאב, אנחנו נעשה מההורים, נעשה מחברים, בבקשה תשיר. אז כן, אני אשיר. תסתכלו, אני מדלג על זה פשוט, כי אני טוב בזה בלי להשוויץ כמובן. ככה קפיצה. אנחנו 12 דקות. אלה קפיצות קלות, אתם רואים? תסתכלו. שימו לב. 1, 2, 3, 4. מה זה היה? למה יש לי מלא דברים על הרצפה, אלוהים? איזה... משוגעת! למה אתה על המקרר, חברים? אני נשבע לכם, החתולה שלי על המקרר. היא העיפה מלא דברים מהמקרר. איזה חתולה את? אני לא מאמין. לא, אל תלכי על המדף יותר גבוה מהמקרר. סליחה, חברים, שנייה. היא עומדת שם, מסתכלת עליי. חשבתי שפרץ אלינו מישהו. פתאום היה רעש, מלא דברים נופלים. היא מפילה דברים, אתם מבינים? אוהבת לעצבן. עכשיו היא חזרה למקרר. שתבינו שזה הרבה יותר גבוה ממני. אני לא יכול להגיע למקרר. כאילו אני עם היד, אם אני אעמוד על קצות האצבעות שלי, ואני מתח את היד למעלה, אז אני בקושי אגיע. כי המקרר שלנו גבוה. זה לא שאני נמוך, ממש לא. 1.50 כמעט. או שאני כבר 1.50. כי פעם אחרונה שהייתי 1.49, זה היה לפני כמה חודשים טובים. זה כנראה שאני 1.50. ככה שזה אומר שאני לא כזה נמוך. תחשבו שבמשחק אני גובה של 2 בלוקים. זה כזה מזעזע. גובה של חצי לפיד. איך נבלתי? חשבתי שפרץ אלינו מישהו הביתה.
הפורץ. הפורץ היחיד שיכול לפרוץ אלינו זה החתולה שלי. אוקיי. אוקיי. פה הייתה לי טעות. איפה החתולה? היא שוכבת שם. באתי לומר איפה החתולה. חתלתול. קפץ לשם או לשם? אני לא זוכר איך קפצתי. אוקיי, כנראה שקפצתי כמו שקפצתי. אוקיי. זאת קפיצה קשה. מאוד קשה, יותר מדי, תודה רבה. נתנו לבן אדם הזה קרדיט ביוטיוב, תודה רבה לך בן אדם. טוב חברים, אני רואה שהזמן שלנו כבר מתחיל להיגמר, אז עכשיו אני ארוץ לצלם לכם את החלק השני שיעלה כנראה עוד כמה שעות. אז כן, תתכוננו החלק השני, בואו רק עוד כמה דקות בודדות. אוקיי, אז כנראה שזה אומר לנו להפסיק, אז חברים, תנו סאב, תנו לייק ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.